קינמון מונע אלצהיימר ודימנציה. בואו איתי לחנות שתשנה לכם את החיים. כל התבלינים יש להם כוחות ריפוי. אממה, ברוב רובם של המקרים שאתם נוגעים בתבלינים זה לא רק תבלין, אתם מודעים לזה? עם מה מערבבים? קמח, דוחן, קורנפלור, מונוסודיום, חומרים משמרים, חומרי צבע, חומרי טעם. זה מזמן לא רק תבלין. תבלין שהוא טוב, אתם תראו את זה, תרגישו את זה ותריחו את זה. אי אפשר לערבב בקינמון קמח וקורנפלור, זה בולט מדי לעין. עם מה כל טוחנים אותו לפי דעתכם שהוא מריר? קפה. 99% מהאנשים שטועמים את הקינמון המשפט הראשון, תגידי למה מה שיש לי בבית הוא מריר וכהה. איך זה כזה מתוק? כי את הקינמון ההוא טוחנים עם קליפות של קפה. קינמון מוריד רמות סוכר, מוריד תאבון בצורה טבעית, מחזק מערכת חיסונית. אנטי-דלקתי. קינמון מונע אלצהיימר ודימנציה. הצטרפו אליי לסיור קולינרי בשוק לוינסקי, יחד נבקר ב8 מקומות טעימים ומרגשים שנבחרו בקפידה. מחכה לכם בסיור הבא.